תחנת המשטרה של ניו הייבן. יכולים לראות את האורות הכחולים האלה. יש המון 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 אורות כחולים, בגלל שמסביב יש אזורים שיש בהם פשע. בגלל זה, אם מישהו הולך פה ברחוב, נתקל במשהו, רץ לתחנה כזאת ולוחץ ומגיעה משטרה. זה אבסורד פה שזה אוניברסיטה מספר אחד בארצות הברית, אבל מסביב יש אזורים שיש בהם פשע. צריך לדעת בלוק בלי בלוק איפה להשקיע ואיפה לא, אבל פה גם ההזדמנות, כי אם האוניברסיטה הזאת הייתה במנהטן, אז מן הסתם אף אחד לא יכול לבוא ולקנות פה שום דבר. בגלל זה משקיעים כמונו יכולים לבוא ולראות פה בתים ולהזכיר אותם לסטודנטים, ופשוט רצו לעשות את האזור שיהיה הרבה יותר בטוח ולמגר למעשה את הפשע שבאזור של האוניברסיטה. אז עשו את כל היחידות האלה שניתן ישר ללחוץ ומגיעה משטרה. כמובן שיש פה גם פטרולים, וכל האזור פה מאוד מתפתח מהבחינה הזאת. רמת הפשע ירדה מאוד. אתם יכולים לראות איזה יופי של רחובות, של בוטיקים. יש פה המון המון מסעדות של צעירים. אם ראיתם בהרצאה שלי, ראיתם שיש פה משהו כמו איזה 200 מסעדות בשטח מאוד מאוד מצומצם, בניינים מאוד מאוד יפים. כל הדברים האלה קשורים לקמפוסים של האוניברסיטה. יש פה הרבה בנייה. Turn right onto Humphrey Street. הנה, ופה אתם יכולים לראות שוב את האורות הכחולים. כל מקום שיש אור כחול כזה, יש טלפון שבלחיצה מגיע שוטר, יודע בדיוק איפה אתה נמצא. Take the next right onto Edward Street. לפי מיקום של ה-GPS. In 1000 feet, turn right onto Orange Street.